חזרתם אלינו. בוקר בריאות, כל בוקר ב-11. איתנו יושבת מאיה אלחלל, מיד נשוחח, אבל קודם נשוחח עם דוקטור מירב סרברו, שהיא מומחית ברפואה פנימית ובאנדוקרינולוגיה, מנהלת המרפאה של חסר בטסטוסטרון בגיל המבוגר, במרכז הרפואי תל אביב. אז בואו נתחיל, מהו טסטוסטרון? בוקר טוב. בוקר מצוין. טסטוסטרון הוא הורמון המין הזכרי, הוא בעצם מופרש מהאשכים, והתפקיד שלו גם לייצר סימני מין משניים, שזה כולל הזקן, סיעור ערווה, שיער בבית שחי, למנות מסת שריר, להשפיע על הליבידו, על החשק המיני, על המחשבות על סקס והעיסוק בסקס, על התפקוד המיני ועל בריאות העצם. עכשיו, מתי מתחיל לעלות הטסטוסטרון אצל הנער המתבגר? הטסטוסטרון מתחיל לעלות בגיל ההתבגרות למעשה, אבל מה שיותר מטריד אותנו זה מתי הוא מתחיל לרדת. ובניגוד למה שחושבים, הוא מתחיל לרדת הרבה יותר מוקדם. כן. כבר מגיל 30 אנחנו יודעים שיש ירידה של 1% בשנה ברמות הטסטוסטרון. 1% בשנה מגיל 30 הטסטוסטרון יורד. ירידה חדה הרבה יותר אצל אנשים עם השמנת יתר ועם סוכרת. ככה שלמעשה בגיל 50, כ-20% מהאוכלוסייה יסבלו מטסטוסטרון נמוך, עם תסמינים של חסר בטסטוסטרון, ובגילי 60 עד 80, חצי מהגברים יסבלו מתסמונת שקוראים לה היפוגונדיזם, שזה בעצם טסטוסטרון נמוך עם סימנים של חסר בטסטוסטרון שכוללים הפרעה בתפקוד המיני ובחשק המיני. זה יכול לגרום לירידה במסת העצם, זה יכול לגרום להפרעה בפוריות, זה גורם לתסמינים גם לא ספציפיים כמו עייפות, ירידה במרץ ובאנרגיה, יכול להיות מצב רוח ירוד, הפרעות בשינה ובריכוז. יכולים להיות גם גלי חום? יכולים להיות גם גלי חום, ואז יכולים להיות סימנים שדומים לסימני גיל המעבר אצל האישה. נכון, רק שבשונה מגיל המעבר אצל נשים, שהוא תהליך יחסית חד ומוגדר, שהשחלות מפסיקות לתפקד, הירידה באסטרוגן היא ירידה מאוד מאוד חדה, הירידה אצל גברים היא ירידה יותר איטית והדרגתית, ולכן לפעמים קשה לזהות את זה, ורק לאחרונה בעצם הבינו את החשיבות של האיתור של התופעה הזאת והטיפול בה. תחשוב, זה מאוד מאוד שכיח, ועדיין כמה גברים אתה מכיר שהולכים להיבדק ומקבלים טיפול בחסר בטסטוסטרון, מעט כן, מאוד. כן, אחת הבעיות היא שזה גם לא בדיקה רוטינית, ולכן אם רופא המשפחה היה שואל את האנשים, האם יש לכם ירידה בחשק המיני, ירידה בהתעסקות במחשבה המינית, עייפות יותר, כל הסימנים של קושי בריכוז, כל הסימנים שהזכרת לנו, אז הרופא היה מודע, אולי הוא היה או בודק בעצמו או מפנה לאנדוקרינולוג. אז יש בעצם שתי בעיות. דבר ראשון, המטופלים עצמם מתביישים. למרות שהפרעה בתפקוד מיני פוגעת באיכות החיים גם שלהם וגם של בני או בנות הזוג שלהם, הם עדיין הרבה פעמים מתביישים ללכת לרופא ולשאול, ולכן האחריות שלנו כרופאים הרבה פעמים להציג את השאלה הזאת בפני המטופל ולאפשר שיח פתוח ו... המצ'ואיזם של הגברים מפריע להם להתלונן. תתלוננו, תבואו, כי יש בעצם פתרון מאוד מאוד טוב שיכול לשפר המון תחומים בחיים. תכף נדבר עליו, אבל האם גם שינוי באורח החיים יכול לעזור? אז כמובן, שינוי באורח החיים מאוד יכול לעזור. אנחנו יודעים שגם פעילות גופנית וגם ירידה במשקל, גם איזון של מחלות הרקע כגון סכרת, יכול להביא בעצמו לעלייה משמעותית ברמות של טסטוסטרון, וזה הדבר הראשון שאנחנו מתחילים באנשים שיש להם חסר יחסית קל. במקרים שיש חסר יותר משמעותי, אז הטיפול הוא צריך להיות טיפול תרופתי, שהוא כולל בעצם או ג'ל של טסטוסטרון או זריקות של טסטוסטרון, וזה תלוי גם בעדפה של המטופל וגם במחלות הרקע. האם הג'ל של טסטוסטרון, יש עדיפות לג'ל של טסטוסטרון שהמטופל שם אותו בעצמו, או לזריקה של דפור שנותנים פעם בחודש או פעם בשלושה חודשים, שהיא שומרת יותר על רצף? יש עדיפות מבחינה קלינית? אז זה גם תלוי בעדיפה של מטופל, ולכל טיפול יש יתרונות וחסרונות. למשל, לג'ל יש את הנוחות שהמטופל מורח את זה בעצמו כל יום בבית. זה יחסית זול וזה נוח, לא צריך ללכת למרפאה. זה חשוב שזה יהיה רמה, כל יום? זה חייב להיות כל יום כדי לאפשר רמה יציבה של טסטוסטרון בדם. מאוד להיזהר לא לגעת בנשים או בילדים אחרי שמורחים את זה, כי זה יכול לעבור אליהם ולגרום להם לעודף של טסטוסטרון עם סימנים קליניים. זריקה לעומת זאת, אתה צריך ללכת למרפאה ולקבל אותה, אבל אם זה פעם בשלושה חודשים, זה משהו שהוא יחסית נוח, והוא גם מאפשר רמות יציבות בדם. יש גם אפשרות להזריק איזשהו פלט, איזשהו גביש קטן שמכיל טסטוסטרון. זה פחות בשימוש בארץ. פחות בשימוש בארץ. תודה רבה. אז אם יש לכם סימנים של גיל המעבר, זה הזמן, גברים, ללכת ולבדוק רמה של טסטוסטרון וללכת ולקבל טיפול. ולעניין הבא, לאחרונה התפרסם כי ברדיו של 500 קילומטר בראש העין התגלו בשנים האחרונות עשרות מקרים של סרטן. התושבים